אהלן חברים, בוקר טוב לכולם, שבוע טוב, יום שני בבוקר. אני רוצה להראות לכם פה בית מאוד מאוד מעניין בסאוט ווסט טלנדל, בית מהבנק, פורקלוז'ר. בית של 5 חדרי שינה, 3 חדרי אמבט שירותים. מבקשים על הבית 182. מה שהבעיה עם בתים מהבנק זה שמה שמבקשים זה לא בהכרח שאפשר לקבל. כלומר, הרבה פעמים הבנק מפרסם את הבית במחיר יחסית נמוך, אבל מי שיגיש את המחיר הזה לא יקבל את הבית, כי הם מצפים לקבל מעל המחיר שהם מבקשים. כרגע מבקשים 182,000 על בית מאוד גדול, 2,000 סקוור פיט, 5 חדרי שינה. אבל אני מהניסיון שלי יודע שצריך להגיש מעל הסכום הזה. כלומר, צריך להגיש באזור ה-189, 192, משהו כזה, קצת מעל. שוב, זה לא גרנטי, אי אפשר לדעת קבוע, זה לא איזה נוסחה מתמטית. זה יותר ניסיון, ואפשר פשוט לראות שהרבה בתים שמהבנק נמכרו בסוף במחיר יותר גבוה ממה שביקשו, ולכן אני מסתכל על כל הנתונים האלה, אני עושה בדיקות, אני רואה שאם בדרך כלל אנשים שילמו 5-10% יותר, אז גם במקרה הזה נצטרך לעלות מה-asking price. אבל מה שחשוב זה לראות כמה הבית באמת שווה. אני לא סתם הייתי מגיש מחיר גבוה יותר, אבל באמת שבית כזה לאחר שיפוץ, שיפוץ קטן של 30,000 דולר, אפשר למכור אותו אחר כך באזור ה-300,000, 310,000, זה מה שנמכר פה באזור. כמובן שיש בריכה, חצר, מטבח פתוח, יש מה לשפץ, אבל יש גם פוטנציאל מאוד גדול, וזה אזור טוב, אזור עם עליית מחירים מתמדת, יש גם דרייבווי מאוד גדול פה, בריכה בצד השני, רחוב שקט, זה רחוב של סך הכל 8 בתים, ולכן זו עסקה מאוד מאוד מעניינת, מאוד טובה. מי שרוצה להגיש הצעה, לבדוק, לנסות להוציא באמת עסקה מתחת למחיר שוק, מוזמן לפנות אליי בפרטי או בטלפון 305-615-9399. חבל לחכות, כי בית כזה ילך. תודה רבה, תמשיכו לעקוב, אייל מלמד.